חנויות אימא. הדר מתחילה להתלהב. אוקיי, גם אני התחלתי טיפה להתלהב. אני שוקל לקחת את הפרס ולברוח. אוקיי, המקום השני שלנו בעצם זוכה. המקום השני, אני אספר להם. המקום השני שלנו זוכה. תעשו הרבה מאוד רעש. לא, אתם בא לכם לדעת מה זה. המקום השני זוכה ב... JBL! רמקול של JBL, גו 2. ממש שווה, את האמת. אני כבר ממש מקנה. אוקיי, המקום הראשון ביחד נספר להם, סגור. נשאיר אותם קצת במתח. קצת במתח? רגע. זהו, יאללה, סבבה, אפשר להתחיל. אז המקום הראשון זוכה בתופים, תעשו לנו תופים. גיטרה! אבל מה, אתה יודע מה יש בגיטרה? מה יש בגיטרה? יש בה גם קייס וגם מפרטים. אני מתחיל ללמוד גיטרה. גם אני. סגור. עכשיו אנחנו רוצים לספר בעצם לכם השאלות, קצת. בדיוק, השאלות רבע מתחלק לנו שתי חלקים. אוקיי, אז יש לנו את השאלות על הסלבריטי, קצת סלבריטי, כמוני, קצת פה, קצת שם. כמוני גם, כמובן. נכון, כמוך גם. הדבר השני שלנו של השאלות היום הם על ידע כללי. מה שאני ואריאל טובים קצת בזה. מה? בזה. סבבה? שאלות כאלה. אוקיי. רגע, אנחנו רוצים גם לספר לכם על ההפקה המדהימה שיש לנו פה. יש לנו את כמובן, מתן חייב להגיד העורך כמה שלנו. תודות. יש לנו את מתן המפיק, יש לנו את רן שבלעדיו כל זה לא היה קורה. תודה רבה ללירון הקריינית שבהתחלה, וכמובן... לשירה מדבי. כל הכבוד לשיר שבזכותה זה באמת שום דבר מזה לא היה קורה, ותודה רבה כמובן לכם שהצטרפתם והגעתם. אז אתם רוצים להתחיל? נתחיל? אנחנו מתחילים. כולם שם, תבדוק רגע אם כולם שם, אני רואה את כולם. בואו נראה כמה משתתפים יש פה. 44, אריאל. אני בהלם. אני מתרגש ממש. אוקיי, נתחיל לראות. יאללה, אז אפשר להתחיל? טוב, אפשר להתחיל. קדימה, בואו נתחיל. מתחיל לנו בפליי. התחלנו. אוקיי. השאלה הראשונה זו שאלה דוגמה. היא שאלה דוגמה כזאתי, שנראה ככה כל אחד יענה את התשובה, ונראה אם אתם מסתדרים עם זה והכל יהיה בסדר. השאלה הראשונה... אנחנו מחכים לכולם לראות שכולכם נכנסתם לבפנים. אז בואו נחכה שכולם ייכנסו לטוויץ' בינתיים. נדבר איתכם קצת. אתה יודע מה זה טוויץ'? זה השאלות של הטוויץ', זה שם, הטוויץ'. הטוויץ'? אפליקציה. אין לי מושג מה זה. בסדר, אז תחזרי, יותר טובה באנגלית, אבל טוב, בסדר. רגע, אני רוצה לוודא שכולכם פה, כל שכבת ז', ח', ט', י', י', א', י', ב'. מה קורה? אני לא מבין אתכם, קדימה להיכנס ולעשות את זה כמה... טוב, אנחנו עכשיו נצא להפסקונת פרסומת קצרה. קצרה. 3, 4 ו... זה היה הפרסומת שלנו. הפרסומות שלנו, לירון כהן, או שמה לירון בוקסה. טוב, חברים, לא נעכב אתכם יותר מדי, כי אנחנו יודעים שבאתם לזכות ולעשות את השאלות שלנו. מתן, כולם כבר בטוויץ'? עוד לא נכנסתם, חברים, קדימה. אתם לא איתנו, אז קצת יותר מהר. קדימה, אי אפשר להתחיל עם כולם בטוויץ'. אנחנו נחכה לכל אחד ואחד מכם. בוא נחכה לזה, כי אני ממש מצפה לראות מי המנצח. גם אני. אני מתחיל קצת... גם את. גם היא. איזה יפה התלבשת היום, אריאל! מה זה לכבודי? גם את התלבשת בסדר. אתה יודע? מה בסדר? לכבודי, אל תבעלו, היא לא ככה נראית במציאות. אני כן. יאללה, כולם בטוויץ'? אני רואה שכולכם בטוויץ'. אוקיי, חברים, אנחנו מתחילים. אז השאלה הראשונה היא בעצם שאלת הדוגמה. אנחנו רוצים להראות לכם איך זה בעצם הולך. השאלה הראשונה היא, מי המנקה של היישוב? יש לנו 4 אפשרויות. א', הדר בן סימון. ב', לירון כהן. ג', לירון כהן. ב', נועה חזן. אז מי בעצם? היא כאילו המנקה של היישוב. הדר, מה את חושבת? אין לי מושג, אבל נראה לי מנקה פצצה. לא מדעתי. יש את הטאץ'. אז חברים, יאללה, קדימה. מחכים לכם. יאללה, חברים. מי אתם אומרים שהמנקה של היישוב? וואלה, המנקה... לדעתי זה קשור בידיים. ככה, אולי תסתכלו, אולי תזהו. אוקיי. אז התשובה הנכונה... היא... הדר בן סימון. וואו. את המנקה של היישוב? יש תחלוק כזה. אני גם וגם, אני הכל מהכל. כן, היא בן אדם כזה. יאללה. בוא נעבור לשאלה השנייה. השאלה השנייה שלנו בעצם. מי המדובב של בובספוג? אז מי המדובב של בובספוג? א', טל מוסרי. ב',
דון לני גבאי. ג' שחר חצון. או בעצם ד' עידו מוסרי? אוי, אני לא יודע. זו שאלה זה קשה. הזמן לענות, חברים. שאלה ממש קשה. מי את חושבת? חברים, תענו בלי להתמהמה. וואו. שאלה אחת הקשות האמת. אני פשוט פחות חובב של בובספוג, אני יותר ארתור כזה. מעניינים, אבל... מי את אומרת, כאילו? מה, אני יותר פיניאס ופר, אז אני לא יודעת. כן. מי? אז המקום בינתיים ראשון שלנו זה שגיא דביר. שגיא דביר, מקום ראשון, כפיים. וואו, כל הכבוד שגיא. תמשיך ככה ואולי תזכה בפרס הראשון שלנו, או בשאר הפרסים שיש לנו. כולם שווים. יאללה, שאלה הבאה, שאלה שלישית, חברים. אז השאלה הבאה, מהו המטבע של אנגליה? א', דולר, ב', יורו, ג', פאונד, או ד', רופי. אז מה אתם אומרים? מה המטבע של אנגליה? טוב, וואו. אני האמת פשוט לא הייתי באנגליה, אני לא יודע מה המטבע, אבל... אני לא זוכרת. באמת? או שאני יודעת ולא מגלה לכם. כי את לא אחראית על המטבעות במשפחה, זה היה בערב. חברים, נגמר הזמן. אני מקווה שכולם ענו, אז כי זהו. התשובה הראשונה היא בעצם פאונד. זה התשובה. כל הכבוד למי שזכה, למי שניצח כאילו בתשובה הזאת. שאלה הבאה, חברים, אתם מוכנים? הבאה היא. קדימה. איזה תוכנית אסי? לא הנחה. אז, א', The Voice. The Voice, ב', לא נפסיק לשיר, ג', רק רוצים לרקוד, או ד', האח הגדול. איזה? הוא לא הנחה. קדימה, זה הזמן אני יודע לענות. את התשובה. בוא נראה אם אתם יודעים גם. אני יודע את התשובה. זה הזמן לענות, חברים. הדר סטוקרית גם שאלה אסי בדוק יודעת. אימא, לאסי. זה הזמן לענות. יאללה חברים, קדימה, סומכים עליך. 2, 1, נגמר הזמן. קדימה, אני מקווה שכולם ענו. The Voice. כל הכבוד למי שצדק, מי שטעה, לא נורא, העיקר יאללה, שאלה ההשתתפות. הבאה. שאלה הבאה שלנו, השאלה הרביעית היא, מי מבין הנשים הבאות לא מופיעה על שער ה-100? מופיעה על שטר המטה, על 100. א', חנה סנש, ב', רחל המשוררת, ג', לאה גולדברג, או ד', שירה מדבית. וואו, מה התשובה? 100 שקל. קדימה, חברים לענות, יש לנו עוד 3, 2, 1, נגמר הזמן. לאה גולדברג. כן. אוקיי, אז בוא קדימה, נעבור על השאלה הבאה. השאלה החמישית היא, רגע, עוד לא אתם רואים אותה. מי מבין האנשים הבאים מכונה החכם מכל אדם? א', שלמה המלך, ב', דוד המלך, ג', אלברט איינשטיין, או ד', תומאס אדיסון. זה הזמן לענות חברים, אנחנו מחכים לכולכם. וואו, האמת שאלה קשה. קצת מטה. וואו. 2, 1, חברים, נגמר הזמן, והתשובה היא שלמה המלך! עכשיו בואו נראה מי שלושת המקומות הראשונים שלנו, שנדע באיזה מקום אנחנו. לשאלה הזאת אבל, הכל עוד פתוח ויכול להשתנות חברים. הכל יכול להשתנות. שגיא דביר, אתה על הגל! שגיא דביר, כל הכבוד. שני, ברק גרבל, אתה גם על הגל! מקום שלישי, אביגיל, יאללה, אביגיל, כוח נשי! כוח נשי, תני לנו אותה, אביגיל! יאללה, תמשיכו ככה. בואו יאללה. נמשיך לשאלה הבאה. אז השאלה הבאה. היא. איזו מדינה הוצאה ליהודים על ידי שר המושבות הבריטי? א', אוגנדה, סודן, ג' ברזיל, ד' בכלל ארגנטינה. אתה יודע את זה? יש מצב שהיינו אמורים להיות עכשיו בארגנטינה? אתה קולט? או ברזיל? הייתם אמורים להיות עכשיו ברזילאי, אתם מבינים את זה? כאילו, מה? לא הייתי מתנגדת. חברים, יש לנו עוד קצת זמן לענות, כדאי לכם למהר. מי שעונה ראשון, בינתיים יהיה מקום ראשון. 3, 2, 1, נגמר הזמן. אוגנדה! וואו! מי שענה אוגנדה כנראה צדק. יאללה, שאלה הבאה, חברים, אתם מוכנים? אתם איתנו? קדימה, להיות איתנו. אוגנדים, ככה אומרים? אוקיי. יאללה, שאלה הבאה. כמה פעמים ניצחה ישראל באירוויזיון? א', 5, ב', 4, ג', 6, ד', 3. קדימה, חברים, תתחילו לענות, זה הזמן לענות. וואלה, כמה פעמים ניצחה? לא יודע.
תקשיבי, זה משהו כזה... לא עקבתי כל השנים. כן, אני פחות צופה באירוויזיון. חברים, אבל זו שאלה. יש לנו עוד 3, 2, 1, והתשובה התשובה היא 4 פעמים! וואו! את כותבת כאילו ש4 פעמים ניצחנו באירוויזיון. מרגש, וואלה מרגש, אין על ישראל. כן, אוקיי, יאללה. זה המקומות הראשונים שלנו. בואו נראה, מקום ראשון עכשיו הוא נועם פינטו, איזה מהפך! נועם פינטו. מקום שני שלנו, יעל בויורסקי! כל הכבוד, יעל, כל הכבוד. אילי תמר! כל הכבוד לכם, חברים, תמשיכו ככה ואולי תזכו בפרס. אז קדימה, השאלה הבאה שלנו. יאללה, שאלה הבאה, חברים. איך מקרר הכלב את גופו? א', על ידי שכיבה על הקרקע, ב', על ידי נביחות, ג', על ידי התנשפות, או ד', על ידי קשקוש בזנב. אדר, כאילו, איך את מקררת את גופך? תספרי לנו. איך את מקררת את גופך? אתה לימדת אותי, אולי אתה תספר לנו? אני את האמת שלי, כאילו, זו שיטה שלי, אבל אני לא רוצה לגלות אותה. חברים, 2, 1, ונגמר לנו הזמן, אני מקווה התשובה הנכונה על ידי התנשפות, את יודעת את זה? כאילו, וואו, את האמת, שאלה אחת הקשות. בואנה. אני לא ידעתי את זה. קדימה, חברים, אין לנו זמן, אנחנו נעבור לשאלה הבאה עכשיו. שאלה היא, באיזה סדרה לא שיחק דניאל ליטמן? או, איזה חתיך. א', כפולה. ב', תאגד. ג', שלטון הצללים, או ד', המדרשה. וואו. יאללה, חברים, זה הזמן לענות? האמת ש... מי שאוהבת את דניאל ליטמן כמוני יכולה לענות על זה ולהיות מקום ראשון. אני פחות עוקב אחריו, אבל... קדימה, סבבה. 3, 2, 1, נגמר הזמן. כפולה, חברים. הוא לא שיחק בכפולה. זאת התשובה, הוא לא שיחק בכפולה. מקום שלישי, חברים, עכשיו הוא קורן סוויסה! כבוד. מקום שני, כרגע, נכון לעכשיו, הכל יכול להשתנות, חברים. הכל יכול להשתנות. נועם פינטו! נועם פינטו. אביגיל, כל הכבוד. תמשיכו ככה ואולי תזכו בפרס. אתם רואים, הכל מהפכים פה, הכל מהפכים. יאללה, חברים, שאלה הבאה. שאלה הבאה. אז השאלה הבאה היא, איפה גרה נועה קירל? או, מעניין. א', רחובות, ב', רעננה, ג', תל אביב, או ד', ראשון לציון. איפה היא גרה? אריאל, אתה יודע? לא יודע, בטח יש לה כמה בתים, זאת נועה קירל, כאילו... נראה לי גם. גרה בהכל, מספיק כסף לכולם. וואו, שאלה ממש... חברים, עוד 3, 2, 1, נגמר הזמן. והתשובה היא רעננה, חברים, התשובה היא רעננה. חשבתי איזה הרצלי. נועה קירל גרה ברעננה, כן? טוב לדעת. גרה ברעננה. וואלה, את האמת, התשובה הזאת אני לא ידעתי. אוקיי, מי שענה? מקום שלישי לשאלה הזאתי, איתי יאירי, כל הכבוד. מקום שני, יעל בוירסקי. בלילה היא מפגיזה היום. ונועם פינטו, עלית למקום ראשון. אני רואה אותך בדרך לפרס. כל הכבוד, חברים, תמשיכו ככה ואולי גם אתם תזכו. אז יאללה, בוא נמשיך. חברים, שאלה הבאה, יאללה. שאלה הבאה היא... מה שמו של הקיבוץ הראשון בישראל? מה שמו? א', חריש. דגניה. ג' רמת הכובש. מבקעים. אוקיי, אדר, את זה אני באמת לא יודע. אני לא יודעת, אתה יודע? שאלת האמת ממש קשה, אני לא קשור לקיבוצים, לא יודע קיבוצים, פחות אני. גם לא, אני לא. פחות אני לא קיבוצניקית. וחברים, התשובה הנכונה היא דגניה! וואו, אוקיי. כל הכבוד מקווה שעניתם. שהיה טוב על השאלה הזאת, זו שאלה באמת קשה. אז אוקיי, שאלה הבאה היא... הלאה. מי האדם שהמציא את הנורה, א', אלברט איינשטיין, ב', זיימון פרויד, ג' אייזיק ניוטון, או ד' תומאס אדיסון. אז מה התשובה? וואו, את הנורה. האמת שהוא בן אדם חכם, כאילו, מה הייתי עושה בלי אור? לא יודע. בואו נראה אם אתם עונים נכון. בואו נראה, חברים. התשובה היא 3, 2, 1, תומאס אדיסון! התשובה הנכונה זה תומאס אדיסון, חברים. אין עליו. מה? לא יודע מה הייתי עושה בלעדיו, הייתי רואה את עצמי, כאילו... אני לא. אוקיי, חברים. יאללה, שאלה הבאה. השאלה הבאה היא... מי מהבאים אינו המצאה ישראלית? א', עגבניות שרי, ב', ממטרות, ג', קונקי, ד', או פתיתים. אז בעצם, מה לא? אדר, מה לא, כאילו... וואלה, האמת זו שאלה באמת קשה, כאילו, מה לא הומצא בישראל?
אני רואה שהכל קשה לך, מה קרה? תקשיבי, אני לא מבין בידע כללי. שימו לי סלבריטי, זה יהיה לי יותר סבבה. התשובה היא... זה לא המצאה ישראלית, חברים. לא המצאה ישראלית. אז בואו נמשיך לשאלה הבאה שלנו. השאלה הבאה היא... מי היה הנשיא הראשון של מדינת ישראל? א', אפרים ויצמן, ב', שמעון פרס, ג', אפרים קציר, דוד בן גוריון. יאללה חברים, וזה הזמן לענות. מדינת ישראל. חייב לדעת, אתה יודע את זה? האמת שאני יודע. זה בושה למי שלא יודע. בושה. אתה צוחק, תודה. אני יודעת, אני פשוט לא מגלה לכם. למה לא מגלה לכם? התשובה הנכונה היא... חיים ויצמן. אז בוא נראה בעצם מי הראשונים שענו על השאלה הזאת. מקום שלישי. הוא. היא. זה. היא. ומתן. אתם מוכנים? רגע, לא מסרו לי באוזניה עדיין. תעשי לנו טופים, לירון. תעשי לנו טופים. המקום השלישי הוא... נועם פיתו! אתה? אני מוריד את הכובע. תן לי. ברק קרפך. שגית וי! כל הכבוד חברים. יאללה, בוא נתחיל. יאללה, שאלה הבאה, הכל יכול להשתנות חברים. יאללה, קדימה. באיזו שנה נחת... גיל אמסטרנג על הירח. אתה לא יודעת את השנה. אוקיי, תשובה ראשונה, 1991. תשובה... 1969. תשובה שלישית, 1949. או תשובה רביעית, 1983. מה התשובה? מה התשובה? התשובה, אני רוצה לגלח אותה, אבל בסוד, ואת לא מספרת. כן, נו. אני לא יודע. לא יודע את התשובה. אוקיי. אז מה התשובה הראשונה? התשובה הנכונה היא... אתה תגידי להם. היא... 1969. אוקיי, תקשיבו. זה באמת, אני לא ידעתי את זה, יאללה, קדימה. בואו נעבור לשאלה הבאה. יאללה, השאלה הבאה, אתם מוכנים? מה עיר הבירה של מצרים? כולם חייבים לדעת. שאלה ראשונה. דמשק. שאלה שנייה. קהיר. שאלה שלישית. ביירות. או אמען. ממש. אני לא יודע. לא הייתי במצרים. אני גם לא שמעתי על זה בחיים. הייתי יודע, בגלגול הקודם שדעת ממשה והכל, וזה יש לי הרגשה שאני אהרון. לא יודע, יש לי הרגשה כזאת. אוקיי, אז התשובה היא... קהיר, חברים, התשובה היא קהיר. היא העיר בירה של מצרים. זה אני אמרתי לך. טוב, נכון? יאללה חברים, שאלה הבאה, אתם מוכנים? אוקיי, אתם מוכנים לשאלה הבאה? שאלה הבאה היא, מי המציא את הפתיתים? וואי, גאון מי שהמציא את זה. אוסם. דוד בן גוריון. תלמה או... חיים ויצמן. הוא מכרחף פה חיים ויצמן, אה? מי המציא את הפתיתים? מי המציא? וואלה, הייתי נותנת לו. כמה טיפים הייתי נותנת לו. במבה, פסטה, פתיתים, יש להם גם. אני אומר, זה הם המציאו. זה הם המציאו. יש לי הרגשה. גם לי. יש לי הרגשה שזה הם. אוקיי, אז התשובה... היא! הוא! דוד בן גוריון! התשובה הנכונה זו דוד בן גוריון, הוא המציא את הפתיתים. את יודעת את זה? וואלה, מה היינו עושים לדוד בן גוריון? וואלה, לא יודע מה היינו עושים בלעדיו. יפה. חברים, אני מקווה שאתם עונים נכון על השאלות, ואתם באמת... הפרסים, לא הייתי מוותרת. אז בוא נעבור לשאלה הבאה. מתן, תעביר לנו את השאלה? אוקיי, השאלה הבאה. איזה סרט דיסני לא יצרו? מה הסרט שדיסני לא יצרו? בעצם, 1. לשבור את הקרח, 2. תום וג'רי, 3. שלגיה, או 4. פוקהונטס. אדר, איזה לדעתך, כאילו? וואלה, אני ראיתי את כולם. כן? מה את חושבת שדיסני לא ייצרו? אני הילדות שלי של דיסני, אריאל. כן? מעריצה של דיסני? כן. וואלה, שאלה... 3, 2, 1, התשובה היא... תום וג'רי! אוקיי, זה אני לא ידעתי. חברים, בואו נספר לכם עכשיו מי המקום השלישי, בואו נראה שזה מהפך. מקום שלישי, אביגיל! כל הכבוד. שומרת על הראשון, שני, שלישי, כל הכבוד, אביגיל. מקום שני, ברק ארבל. כל הכבוד. שגית ויר! אתה שומר על המקום שלך, כל הכבוד! כל הכבוד, שגית. אוקיי, אז בוא נעבור לשאלה הבאה. קדימה. מה התאריך העברי של הקמת מדינת ישראל? א', כ"ו באלול. ב', י"א באייר, ג', י"ז באייר, ד', ה' באייר. אז מה, כאילו, וואו. האמת שזה קשה. אוקיי, מה התשובה? לא יודע. אני חושבת שאם הייתי אחת המתמודדות, הייתי לוקחת מקום ראשון. גם אתה חושב? לא חושב שהייתי לוקחת מקום
ראשון, סורי, את לא כזה חכמה. ככה אתה מזלזל בי? לא מזלזל, פשוט אומרת את האמת, אתה צריכה להגיד את האמת. אז התשובה הנכונה של הזה, אתם מוכנים לזה? יש 10 שניות. יש לכם עוד 10 שניות, חברים, לא להתמהמה, אבל כל הקודם זוכה. כל הקודם זוכה, חברים, הפרסים ממש... 3, 2, 1, התשובה היא ה' באייר. זה משהו שצריך לדעת. יאללה, חברים, בואו נעבור לשאלה הבאה. אוקיי, איך נקראת הנקבה של החמור? א', נעקה, ב', אתון, ג', חמורה, או ד', חמרמרה. איך קוראים לך, כאילו? איפה עד 4 אופציות, חברים? מתי? קדימה לענות. אני חושבת שזה חמורה, מה אתה חושב? חמרמרה, לא, זה מתאים לי. זורם לי, מתגלגל לי על הלשון. הדר החמרמרה. 3, 2, 1, התשובה היא אתון. ממש. יאללה חברים, בואו נעבור לשאלה הבאה. מתן, תעביר לנו שאלה. באיזה שעה הוקם שנה? א', ב', 1998. ג', 1999. ד', 2000. אני חושבת... לפני שנולדתי, אבל... כמה לפני שנולדתי? זאת השאלה. אני מדבר איזה בת זקנה או מה? כאילו, אני רוצה לדעת מה את. 3, 2, 1, ו... התשובה הנכונה היא... 1998. מה? היא לא כל כך זקנה כמו שאתם חושבים. היא כאילו, היא בת 24, את קולטת? ממש צעירה. וואי, איזה חישוב מהיר. איך 22? 22 חברים, הוא לא חישב טוב, וקדימה שאלה הבאה. המשיכו את השיר עם צליל מיתר שמתנגן. אני חולם עלייך, ב' חושב עלייך, ג' רוצה אלייך, או ד' בדרך אלייך. הולך אלייך. מה התשובה כאילו? תשאירי לנו. שתענו את התשובה אני אשאיר לכם. אני אתן לכם אולי זה יעזור לכם, עם צליל מיתר שמתנגן אני. ועם ציל מיתר שמתנגן אני חושב עליי, חברים, זה התשובה. אייל גולן מספר 1 בתחום. המלך, אייל גולן. מקום שלישי, חברים, רוצים לדעת מי מקום שלישי? אורי וגרט. אתה שולט באייל גולן. אתה יודע מי זה אייל גולן. מקום שני? ברק ארבל. לא, מפתיע. יפה. שגיא דביר. וואו, כל הכבוד חברים, כל הכבוד. שגיא, יפה. תעביר לנו שאלה, בבקשה. יאללה, שאלה הבאה, באיזה תאריך עברי? חל ל"ג בעומר. א', י"א בכסלו, ב', י"א באייר, י"ח באייר, ל"ג בעומר, או כ"ט בטבת. התשובה, חברים, אני מקווה שכולכם יודעים את זה. החודש הזה הוא חודש קשור. אני לא בקיאה בו. חג לאילנות, אוקיי. חברים, 3, 2, 1, והתשובה הנכונה היא... י"ח באייר, וואו! חברים, י"ח באייר. מקום שלישי, חברים, נראה לי יש לנו איזה שינוי פה. שירי! כל הכבוד. אוקיי, מקום שני הוא... יעל בוירסקי, כל הכבוד. נועם פיטו, איפה שגיא דביר שנעלם לנו? אוקיי, כל הכבוד. קדימה. נמשיך לשאלה הבאה. איפה הי"בים שלא זורמים לנו פה? קדימה. איזה ים באמת קיים? הים הירוק, ב' הים האדום, החום, ג' הים האדום, או ד' הים הים הבז. אוקיי, אז מה בעצם התשובה? מהי התשובה, חברים? איזה ים יש? אני מכירה רק ים כחול. גם אני. לא, יש עוד צבעים של ים, אני מכיר עוד צבעים. יש הים הכתום, יש כזה, אני מכיר אותו. התשובה היא הים האדום! הים האדום. ראית אותו? אני לא מכירה אותו. כן, הוא ים אדום. אני מכירה רק ים המלח וים בחוף בננה ביצה. בסדר, את כפולה כזה. קדימה חברים, שאלה הבאה, אתם מוכנים? מי צייר את התמונה, את המונה ליזה? מי צייר אותה? א', ואן גוך, ב', פבלו פיקאסו, ג', סלבדור דלי, או ד', ליאונרדו דה וינצ'י. אני ציירתי אותה. זאת אני בעצם התמונה בגלגול הקודם. היא מאוד מוכשרת. אתם יכולים לדעת את זה עליה, אבל היא מאוד מוכשרת. יש לי יד! יש לי יד!
יש לה יד, תראי לה את היד. חברים, 3, 2, 1, אנחנו לא שמנו לב לזמן, הזמן טס. היא ליאונרדו דה וינצ'י. הוא אח שלי. זאת לא הדר, זה לא דה וינצ'י. הוא אח שלי. זה לא הדר. זה לא אני? זאת לא אני? אוקיי, אז שאלה הבאה. היא. מה משך ההריון של פילה? אוקיי, אולי זאת 14 חודשים. אולי שחר, תגידי לנו, שם. 16 חודשים. אולי זה 16 חודשים, או בעצם 18 חודשים. או, מסכנה, פילה 18 חודשים? אתה באמת חושב? כל הזמן את בהיריון, תספרי לנו. אני? לא יודעת. זה רעיון ממש. אני לא מגלה. היא לא מגלה לכם, חברים. חברים, היא לא מגלה את התשובה. התשובה הנכונה היא 18 חודשים. אמא מסכן. 19, סליחה. אמא, במקום פילה לא הייתי יחס לרעיון. האמת שכן, וואו. קדימה חברים, השאלה הבאה היא מי מהזמרים הבאים לא השתתף בתוכנית מוזיקה? א', נסרין קדרי, ב', עידן נמדי, ג', נתן גושן, או 3, 4, עומר. אז מי לא השתתף? וואלה, את האמת, זה באמת, אני יכול להישבע לכם, זו שאלה ממש קשה. אני לא יודע את התשובה, את האמת. כולם נראים לי שהם השתתפו בתוכנית ריאליטי, לפי מה שאני זוכר. אני חושבת שזה, עכשיו אתם תגלו, אני לא אגלה לכם. והתשובה היא נתן גושן! נתן גושן לא השתתף בשום תוכנית, למרות שהוא כזה מזכיר כוכב נולד כזה, נכון? יש לו את זה כאילו התפרסם באיזה תוכנית ריאליטי. כן, כן. עומר אדם לא זורם לי, אבל אתה זוכר שהוא שיקר? שהוא בן 16? נכון. אוקיי, יאללה. קדימה חברים, שאלה הבאה. באיזה שנה נרצח יצחק רבין? 1955. אני לא... 1994, 1993 או 1997? זו שאלה שאני יודע, כי זה ידע קצת בסיסי, חופרים לנו על זה כל כך הרבה. באיזה שנה? כי לירון פה הורסת אותם את כל ההפקה. שברו לנו פה את האולפן מאחורה, אבל בסדר, אנחנו עדיין איתכם. אנחנו עדיין איתכם. וחברים, קדימה לענות מהר, כי... אתם רואים אותנו. חשוב שרואים אותנו. התשובה היא הנכונה. 1995, חברים. 1995 זה השנה שבה רבין נרצח. קדימה. אז שאלה אחרונה, חברים, תפציצו! השאלה הזאת היא יכולה לשנות הכל. קדימה, קדימה, השאלה היא כמה רגליים יש לעכביש? 4, או ב' 6, ג' 8. ד' 10. מה התשובה, חברים? זה השאלה המכריעה, כדאי לכם לענות. שתי רגליים כבר כואב לי, אם יש לו 10 כאילו. העכביש זה... כן מאוד. התשובה היא 8! 8, זה התשובה, השאלה האחרונה. חברים, זו הייתה השאלה האחרונה. אנחנו מקווים שנהנתם, אבל אנחנו נחכה רגע. בואו נכריז מי זכה. מקום ראשון שלנו. מתחילים... מקום רביעי עד 10, חברים, אנחנו נגיד להם אותו. מקום 5 הוא? שירה 30. מקום 5, אתה זוכה האור החומוס של בן... טוב, עוד מעט נגיד את הפרסים. מקום רביעי, חברים. אסף. מקום רביעי. מקום שלישי, אתה בשלישיית הגמר, חבר, אתה זוכה ב... יעל בויארסקי! את זוכה בגיפט קארד? איזה חנויות אני בחרתי. אני חייב להגיד שאני... קדימה, מקום שני שלנו זוכה ב-JBL, בוא נראה מי המקום השני. מורן גדות! אתה זכית ב-JBL, מה זה JBL? וואו, איזה כיף. קדימה, ובוא נראה מי המקום הראשון ש... הראשון! אז המקום הראשון, בוא נגיע ביחד. המקום הראשון הוא איתי יאירי! ואתה זוכה בגיטרה, כולל מפרטים, כולל קייס. וואו, איזה כיף. באמת. הודעה חשובה לכל הזוכים. אוקיי, את 5 הבאים אנחנו נעדכן. בחצ'פיצ'ה, בעוגת שמרים. כל הכבוד לכולם, קודם כל שהם השתתפו. הודעה חשובה לכל הזוכים. לשלוח הודעה לשיר כהן. תודה על שיתוף הפעולה. יש את המספר שלה בכל מקום. אפשר לכם הודעה למי שזכה כמובן. כל הכבוד לכולם, באמת. כל הכבוד לי. כל הכבוד לשיר כהן. אין על שיר שלנו. תורידו ממיוט ותעשו לה כפיים לאחותי התותחית. כל הכבוד. תודה רבה למתן המפיק שבא. על המתן. תודה רבה למנחים שלי שאני גאה בהם.
תוריד, תרד. רבה. תרד לכזה. זהו. אז תודה רבה ללירון שלנו. תודה רבה. שבלעדייך, מה היינו עושים בפסיכה? תודה רבה, מצחיקה. תודה רבה לרן, שבאמת בעצם... רן דרורי, שבזכותו עזר לנו עם כל הדברים, כל העניינים שאנחנו לא טכניים, שאנחנו לא באים. תודה רבה לך, אריאל. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. ואנחנו ניפגש בטריוויה הבאה. בעזרת השם, עוד טריוויה, שאלות, אנחנו עדיין פה, חברים. חברים, יאללה, ניפגש, הייתם מהממים. אוהבים אתכם. ביי, תודה רבה.